כיכר הבימה מחצלת על הדשא. שלוש סרבניות מספרות על הבחירה שלהן לשבת בכלא ולא לשרת בצבא. ברגע שצירבו לי ועדת מצפון, הבנתי שאני רוצה שתהיה נראות, שאנשים לא יפחדו לסרב, והחלטתי שאני מסרבת מצפון, ואני מוכנה לקחת על עצמי את המחיר של לשבת בכלא. והביטחון הזה שמדברים עליו, כל עוד הוא מופנה אך ורק ליהודים, אז הוא לא ממש גורם לי להרגיש בטוחה, והוא לא ממש מדבר אליי, כי ביטחון הוא לכולם. הביטחון האמיתי, הוא יהיה פה רק כשנסיים את הכיבוש, כשלא יהיה סיבות לצאת לפיגועים, כשלא יהיה מלחמה פעם בשנתיים. מה קורה בכלא, אגב, או בצבא? שיש מסדרים, עומדים, והמפקדים צועקים, אל תהיו כוסיות! אל תתנהגו כמו ילדות בנות ארבע. הבתי הממפשתית, כשלא רוצה לשמוע את המילה הזאת כוסית. יש השפלה במיזוגניה כלפי נשים. אני לא מוכנה להתגייס, לא מוכנה לגבוש מדים, ואני נכנסת לכלא צבאי. שבהם אני צריכה להקשיב למפקדות שלי, ואני נמצאת בתוך פלוגה, ואני נחשבת כחיילת, שזה משהו שהוא מאוד הפריע לי. ועדה מטעם הצבא היא זו שמחליטה מי יקבל פטור מטעמי מצפון. אך האם גוף בעל השקפה דיכוטומית כל כך יכול להכיר במורכבות של צו המצפון? אני כן, מבחינתי, סרבנית מצפון, צו מצפוני לא מאפשר לי לשרת בצבא, אבל כיום הצבא משחרר בוועדות מצפון רק אנשים שמגדירים את עצמם כפציפיסטים, ובנוסף לזה, בדרך כלל עבודות מצפון גם דורשות פציפיזם מאוד מאוד רדיקלי. אני גם לא מוכנה להיכנס לקופסה שצהל רוצה שאני אשים את עצמי אליה. מגיל קטן נולדנו עם רובה ביד, ויש לנו את האפשרות לזרוק אותו ולבחור לא להשתמש בו.